אוקיי, המטרה תהיה לעשות תרגיל קצר באינטגרלים מוכללים. אתם רואים פה את האינטגרל, יש לנו אינטגרל בין 2 ל-1 של 1 חלקי שורש x בריבוע מינוס x פלוס 1 מינוס 1. אז בואו נהפוך אותו קודם כל למשהו שהוא נראה יותר נוח לעבוד איתו. שימו לב שזה פיתוי שקורץ לעשות עליו כפל בצמוד, כן, יש לנו פה שני ביטויים, עם מינוס ופלוס ביניהם, ופה יש שורש, הכפל בצמוד יוציא אותנו מהשורש, לפחות בחלק הזה. אז אם כופלים את זה בצמוד של הביטוי פה למטה, מה שאנחנו מקבלים זה את הביטוי הבא, כן? כפלנו מונה ומכנה בצמוד של המכנה. קיבלנו את הביטוי הזה. עכשיו, שוב פעם, אנחנו עוסקים באינטגרלים מוכללים, אז כנראה תבוא פה איזה נקודה שהאינטגרל לא חסום בה, וכן עכשיו קל יותר לראות, למרות שגם פה אפשר לראות את זה, שאם מציבים 1 בתוך ה-x, מקבלים נקודה שהיא לא חסומה, שהמכנה מתאפס בתוך הקטע, כן? בעיקרון היינו יכולים להגיד גם 0 מאפס, אבל 0 לא בקטע שאנחנו מדברים עליו. אז 1 היא הנקודה במרכאות הבעייתית באינטגרל. אז, עכשיו השאלה היא איך אנחנו פותרים את זה. עכשיו, אחד, לא יודע אם נקרא לזה טריק או משהו, זה להסתכל על המונה והמכנה, ולראות מה סדר הגודל שלהם. לפעמים זה עובד ביחס ל-x. לפעמים זה עובד. אז אם אני מסתכל על המונה, הדבר הדומיננטי פה זה מבחינת המשתנה זה ה-x בריבוע בתוך השורש, אז בוא נגיד שהמונה מתנהג כמו x. בוא נסתכל על המחנה רגע, אז יש לנו פה x כפול x x בריבוע מינוס x, אז החלק הדומיננטי במחנה זה x בריבוע. אז אם אני אסתכל על כל זה, אני אקבל שזה מתנהג, כאילו כל הביטוי הזה מתנהג כמו, במרכאות כפולות, כמו 1 חלקי x. אז אם אני חושב על כיוון של לעשות מבחן ההשוואה הגבולי עם פונקציה כלשהי, אני כנראה רוצה להשוות את זה, אני לפחות אנסה, עם פונקציה שנראית כמו 1 חלקי x. אפשר גם 1 חלקי x מינוס 1, אולי זה יהיה לנו יותר נוח, כי אז יצמצם לנו יותר את המכנה. ואז, אם יש לנו את הביטוי הזה, 1 חלקי x מינוס 1, אנחנו יודעים שהוא גדול מ-1 חלקי x, נכון? כי הקטנתי את המחנה פה. עבור x'ים בתחום הזה. אז אנחנו יודעים שהאינטגרל של הביטוי הזה, כשאנחנו מדברים על קטע בין 1 ל-2, כן? לא כשיש פה אינסוף. לא כשיש פה אינסוף. האמת שזה גם יעבוד עבור אינסוף, אבל לא משנה. 1 עד 2, אז האינטגרל הזה מתכנס, 1 חלקי x, רק אם החזקה שלו קטנה ממש מ-1. במקרה הזה החזקה פה שווה ל-1, לכן האינטגרל הזה מתבדר. זה אינטגרל שקטן מהאינטגרל הזה, ולכן גם זה יתבדר. אז בואו נעשה את מבחן ההשוואה הגבולי. אם נעשה אותו, כן, זאת ה-fx שלנו וזאת gx שלקחנו, נקבל את הדבר הזה. ואם נעשה את הגבול, כן, לקחתי וחילקתי את זה ב-1 חלקי x מינוס 1, זה ייפול לנו. ועכשיו נעשה גבול. ברגע שנעשה גבול, x שואף ל-1, אז יצא לנו פה 1 מינוס 1 זה 0, פלוס 1, אז כל השורש זה 1, פלוס 1 זה 2, חלקי 1, כן, עשינו גבול לנקודה הבעייתית, נקבל סך הכל שהגבול שיצא לנו 2. אם אתם זוכרים את מבחן ההשוואה הגבולי שאומר שאם אנחנו עושים את הדבר הזה, אז אם קיבלנו תוצאה, לפעמים קוראים לזה L, שהוא בין אינסוף ל-0, אז שתי הפונקציות שעשיתי ביניהם את המבחן, הם מתכנסים ומתבדרים מכתב. עוד משהו שהייתי צריך לומר, זה שצריך לבדוק לפני שעושים את מבחן ההשוואה, בעיקרון, שהפונקציות, בוא נגיד, שתיהם מאותו סמל, שתיהם אי שליליות, לפי המשפט ממש. אז אלה שתי פונקציות שהן אי שליליות בתחום. זהו. קיבלנו את הביטוי הזה, אז האינטגרלים מתכנסים ומתבדרים יחדיו. אז האינטגרל הזה, כמו שהראינו, ביחס לאינטגרל של 1 חלקי x, אנחנו יכולים להסיק שזה מתבדר, אז גם זה מתבדר, ונסיק סך הכל שהאינטגרל שלנו מתבדר, זה הכל.